ושלום, אנחנו שוב בערוץ טוב, הפעם עם איילה בן גביר. לא האישה שמאחורי, אלא בעצם המנוע הגדול, ככה צריך להגיד, זה האמת. האמת, הפעם האחרונה שנפגשנו גם היה בזה רעיון בלשכה. אני רואה, את ממש לא עוד איזה אשת חבר כנסת רגילה. את נמצאת שם באירוע חזק חזק. איך עוברים את הימים האלה? תשמעי, אני מניח שככה בצורה פשוטה, כמה רואים את איתמר? בטלוויזיה. בטלוויזיה. או ברשתות החברתיות. לא רואים אותו כמעט בבית, בכלל. אתמול הוא הגיע 2 לפנות בוקר, יצא היום קצת לפני 6. זה רמת סדר הגודל של ימי עבודה. אבל ברוך השם, זה נראה לכיוון טוב, שמחים שזה לכיוון הזה. לא מובן מאליו, כאילו אתם מגויסים, יודעת, אנחנו, כל אחד עם הזוגיות שלו, אבל לא מובן מאוד, מגויסים למטרה. עד הסוף. עד הסוף, אנחנו מגויסים, גם הגדולים מגויסים. בן הגדול פתח טיק טוק, והוא מגן על אבא שלו. כן, אנחנו מגויסים מאוד, אני משתדלת מה שאני יכולה לעזור. רואיין מחוזר שבינתיים לא משחררים אותו כזאת בקלות, כן. בכל זאת, בן 17 יש לו עוד קצת... אבל את אומרת, בסך הכל, את אומרת, למרות כל הלחצים, אתם באירוע עד הסוף. אנחנו באירוע עד הסוף. זה לחוץ. כן, זה לחוץ. זהו, באיזה נקודות ככה זה פוגש אתכם בכל זאת בנקודות הקשות? זה כן, יש נקודות שאתה אומר, אנשים הגזימו. ארץ נהדרת עם השיר שלהם, שישבו את איתמר לדברים איומים. זה כן נקודה שאתה אומר, הם עברו פה את העניין של הפוליטיקה, שלא אוהבים, כן אוהבים, אפילו את הקטע של הבדיחה, של הצחוק. זה משהו שהוא הרבה מעבר, זה כבר משהו שהוא באמת לא במקום, הוא לא ראוי. זה לא רק לא ראוי, סליחה שאני אומר, תראה, אני צריך ממש להיזהר בשאלה, אז אנחנו אנשים מאמינים, אז צריך להיזהר עם הפה, אבל תשמעי, היינו פה באירועים לא פשוטים. אני לא רוצה להזכיר שמות, אבל את לא מפחדת שחלילה חס ושלום באמת יקרה חלילה משהו? אני כן דואגת לאיתמר, אני אשקר אם אני אגיד שלא. במיוחד שהאיומים לא מפסיקים. התחילו איומים לפני הרמדאן של שנה שעברה. ומאז יש כל הזמן איומים. זאת אומרת, איתמר הגיע לרמה של 6 בהבטחה שלו, ולפני שבוע העלו לו את זה עוד, למרות שאין בעצם עוד רמה מעל. מה זה אומר? אני מניח שאת לא יכולה להגיד את סידורי ההבטחה, אבל בגדול יש לכם נוכחות? יש נוכחות, הבטחתית כל הזמן, איתמר מאובטח 24 שעות, 7 ימים בשבוע. אתם מכירים איומים קונקרטיים? עכשיו לא, היה מה שהיה אז, באמת שתפסו חוליה של חמאס ממזרח ירושלים, שניסו בין השאר גם לפגוע באיתמר ולקחו כל מיני סרטוטים של אזור הבית ולאן נוסע, לאן הוא חוזר. זה בהחלט מדאיג. מצד שני, זה לא מה שיגרום לנו להגיד, טוב, אז אנחנו בעצם לא ממשיכים את הפעילות, טוב, אז נוריד. וסוג האיומים הם בעיקר מבחוץ, זאת אומרת, ערבים לצורך העניין, שזה בעיקר... זה בעיקר. כן, כן, כן. לא שמעתי על יהודים ש... ואיתמר, זה נראה שכאילו, עוד פעם, את מרסנת אותו לפעמים, סתם, באמת... אני לא מרסנת אותו, זה... לא ממש צריך לרסן, אני אומר, כאילו, את אומרת לו, תשמע, בונה, בכל זאת, תרגיע, אתה יודע. לא. הוא ילד גדול וחכם מאוד, הוא יודע להסתדר טוב מאוד לבד. כן. לא, אם אני שם זה כדי לעזור, לא כדי להגיד לו כן או לא. כן. טוב, והילדים שלך גם, שוב, אנחנו מכירים את הבן שלך, איך קוראים לו? כן, שובאל. שובאל, כן, שם קצת מורכב. כן, אבל הוא עושה עבודה נהדרת, וכולם ככה מיושרים גם כל הסיפור. הגדולים יותר, שזה שובאל והלל, הם יותר בעניינים, עוקבים, הם יודעים. הקטנים יותר פחות, הם רואים את אבא בטלוויזיה לפעמים, אז זה מגניב, ומה הוא עושה, והם יודעים להגיד, הבן בן 4 יודע להגיד, אבא עובד בכנסת. כן. אבל לא באמת יודע הרבה מעבר, זה לא... כן. תראי, אתם גם חיים בחברון. ליד שכנים, ערבים, איך, יש תגובות תמיד מכיוון אחד, או איך הערבים, מה שנקרא, מגיבים לאיתמר? איך הערבים? הערבים, כן. השכנים הערבים. לא דווקא השכנים, יודעת מה, לא יודע. אנחנו יודעים איך יהודים מגיבים לאיתמר, יש כאלה שנמצאים במקום מאוד מאוד מחזק, ואנחנו מכירים את האהדה. שזה אגב הרבה מאוד. זה הולך ומתרחב, שזה מדהים. זה לא, האהדה לאיתמר, מהצד היהודי לפחות, לא רק בשוק מחנה יהודה או במקומות שאתה מצפה להם, גם בתל אביב, בחוף הים, תלך איתו פעם, אי אפשר לזוז. זה סלפי כל שני צעדים. אבל בכל זאת, מה, אין התנגדות, אין כאילו... יש מעט, אבל זה באמת לא הרבה. מה זה מעט? כאילו, זה קצת... מעט שפונים אלינו. אני מסתדר לתמונה שאנחנו...
יכול להיות שיש יותר הרבה כמובן, אבל מעט שפונים לאיתמר ואומרים לו, תקשיב, אנחנו לא מסכימים איתך. וגם אלה שפונים הרבה פעמים אומרים לו, אנחנו לא מסכימים איתך, לא נצביע לך, אבל אנחנו מעריכים אותך שאתה ישר בדרך שלך, שאתה ממשיך אותו כל הזמן, שאתה לא מזגזג. זאת אומרת, יש בכל מקרה הערכה בדרך כלל. לא נתקלתי ביהודי שקופץ עליו ומקלל ומאיים. זאת אומרת, וגם הפחד שאנחנו רואים באולפנים שמנסים זה המיעוט שבאולפנים. זה המיעוט שבאולפנים. אתה יודע, זה הסוג של מרץ. כמה מרץ היום? 4 מנדטים? כן. הם פשוט כולם באולפנים. באולפנים ובבית המשפט, זה הרמה של כולם. ואת אומרת, ברחוב אתם כמעט ולא מרגישים. ברחוב כמעט ולא מרגישים אותו. מעטים האנשים שפונים אלינו ואומרים משהו כזה. מבחינת הערבים, אני יודעת להגיד לך, חברון לא כל כך יצא לי, אבל בשמעון הצדיק, כשאיתמר מגיע ואומר להם, תקשיבו, הגיע לפה בעל הבית, תהיו בשקט. בדרך כלל בהתחלה הם ניסו עוד לצעוק עליו, עכשיו הם לא, הם פשוט, בסדר, הם הבינו. הם הבינו שיש פה מישהו. לא ראיתי שהם מקללים אותו או דברים כאלה יותר מדי. כן. ואולי לא הייתי במקומות הנכונים, אני לא יודעת. תגידי, איך הרגשתי עם האירוע הזה של בבמה בכפר חבד עם ביבי? זה היה פוגע. זה היה פוגע כי, בואו, עוד מעט אתה בעזרת שם הולך להקים איתו ממשלה, אז זה מינימום של, צורה התנהגות ראויה. מצד שני, אני זוכרת שהמטרה היא להקים ממשלת ימין, וסוף סוף להפסיק את כל ההתנהלות הנוראית שהייתה פה שנה שלמה, גם מבחינת יוקר המחיה, גם מבחינת ביטחון אישי, שאנשים באמת לא יכולים להסתובב ברחוב, והם רואים או אנשים או מחבלים עם סימן של נשק על, החולצה, או שהם באמת נתקלים בכל מיני אמירות, בכל מיני זריקות אבנים, אפילו בירושלים, אל תגיד משהו רחוק, בהר חומה הם מפחדים שבועיים לצאת מהבית. זאת אומרת, יש פה איזה בעיה, שכרגע אנחנו ממוקדים מטרה ממשלת ימין, בעזרת השם ביבי יהיה ראש ממשלה, אנחנו נהיה איתו בממשלה, אגב, בשביל זה צריך להצביע לנו כמובן, כי אם לא מצביעים לנו, אז לא בטוח שנהיה מספיק גדולים כדי להיכנס. נהיה מספיק גדולים, ניכנס, תהיה ממשלת ימין. יסתלם, יהיה זמן גם לסלפי. בעזרת השם. כן. טוב, בוא ניגע בעוד ככה, לא יודע, תחביב שלך, אבל מה שמעסיק אותך מאוד זה מנהלת הר הבית שאת בעצם, מה, תתני לנו אני ככה. אני חברה במנהלת הר הבית. זה גוף. מה זה בכלל? זהו, זה גוף שאחראי בעצם על שיפור עליות היהודים להר הבית. כשיהודים עולים להר הבית, כידוע שיש מעט שעות שנותנים ליהודים כל יום, 5 שעות ביום, רק 5 ימים בשבוע, וגם בליווי משטרתי, כי הם מאוד מפחדים שיפגעו ביהודים. וגם אם השוטרים יהיו הכי נחמדים בעולם, אם משטרה תיסע אחר חמי ירושלים עד תל אביב צמוד, בסוף היא תיתן לך דוח על משהו. כן, מה לעשות? זה המציאות. ומה שאנחנו מנסים, זה חוץ מלעזור לעליות היהודים, להשאיר נעליים לא מאור, כי לא עולים להר הבית עם נעלי אור, שיוכלו להחליף בכניסה, כיבוד, משהו לשתות, כוסות, כל הדברים האלה שצריך בשביל שבאמת העלייה תהיה יותר נעימה. אנחנו גם בקשר עם המשטרה, ועם גופים אחרים, חברי כנסת, שרים, כדי לשפר כל הזמן את עליות היהודים, כדי שאם יש תקלה בין שוטר לבין אזרח, נוכל לסדר את זה בצורה מכובדת, ולא להפוך כל אירוע כשבעצם המטרה, את אומרת, חוץ מלהגביר בעצם בצורה מעשית, להגביר את העלייה, את הנוכחות, כשהמטרה בגדול, בעזרת השם, שיהיה פה מה? שיהיה פה מה? בית מקדש, שיהיה פה החלטות, ש... כן, בעזרת השם, אבל אני רואה את זה כרגע בצעדים יותר קטנים, כדי שיהיה יותר קל להתקדם. כי כן. כשהולכים בצעד גדול מדי, בדרך כלל נופלים אחורה וזה לא עובד. צעדים הקטנים כרגע מבחינתי, זה חוץ מזה שיגיעו יותר יהודים, וכבר יש המון יהודים. אם עד לפני כמה שנים עלו כמה אלפים בודדים בשנה, השנה עלו כמעט 50,000 יהודים להר הבית. Okay. שזה מדהים, בשנה, 5 שעות בלבד שיש ביום, שעות גרועות, כן, רק שעות בוקר, וזה עובד. וכמה שיש יותר יהודים, אז יש יותר דרישה לתת להם להתייחס בכבוד, פתאום יכולים להתפלל במניין, הם יכולים, הם יכולים להתפלל 18, יש הרבה דברים שמשתפרים, זה גם כמובן שיהיה יותר שעות. זאת אומרת, מבחינתי, המטרה הקרובה זה שיהיה פתוח, הר הבית יהיה פתוח 7 ימים בשבוע, 24 שעות ביממה, אנחנו עוד רחוקים מכל משם. השערים. בהחלט. אחר כך יש עוד שלבים בדרך לגאולה, זאת כן. ההתחלה. טוב, תודה רבה, איילה בן גביר. הרבה הצלחה, הרבה כוח, בעזרת השם. תודה רבה. תודה לכם. יש לנו עוד המון המון תכנים שמחכים לכם ביוטיוב ובאתר שלנו. תודה, תודה.